היום אנחנו נבצע תרגיל ארן, אירוע רב נפגעים. במהלכו השתתפו כ-50 נוער שסיימו כרגע קורס 60, קורס עזרה ראשונה. הם הצטרפו למעגל האבטחה של מד"א מעלה אדומים. התרגיל ידמה לנו אירוע רב נפגעים שבעצם היה פיגוע באוטובוס, אוטובוס המכיל כמות נכבדה של נוסעים, מגוון רחב של פציעות, חלקם טראומה, חלקם נפגעי חרדה. ארן בתרגיל, במישור אדומים כ-100 מטר מערבית לשופרסל, תחנות ירושלים, נא לדבר. והחובה שצריך להגיע ולהחליט איפה זה ה-ABC, מה שנקרא, להתחיל, מי הראשון שהולך לקבל את הטיפול ומי האחרון. כמובן שזה נקרא סריקה ראשונית, והוא בודק את המצב של הפצועים, ומשם מקבלים גם החלטה את מי מפנים, את מי משאירים לסוף, וכמובן מי יקבל את הטיפול ראשוני. התינוק שלי! שאני פשוט גאה בצוות של מתנדבי מד"א במעלה אדומים. אני מלווה אותם כבר עשרות שנים, ואני חושבת שאין דוגמה לצוות הזה בכל הארץ. זה צוות שמקדיש שעות, ימים ולילות לעשייה אמיתית, לתרגול, וכל פעם להשתפר בכל תחום שהוא. אז רוצים שמה את אומר? בטיבור. ראינו והוכחנו פה שבעצם הצוות שלמד, צוות עזרה ראשונה, קורס 60, שלמד והשקיע, יישם את זה פה בשטח, ראינו תוצאות יפות מאוד, טיפלו בנפגעים כמו שצריך, נתנו להם את מרב הטיפול, הפינוי היה מהיר וזריז, כמו באירוע הרב. אני רוצה להגיד שזה מרשים מאוד, שנערים כל כך צעירים, משתתפים בפעילות כזאת, ועל חשבון הזמן הפרטי שלהם, מעבר לשעות הלימודים, באים ותורמים מזמנם הפרטי ובהחלט משתתפים בפעילות שמשתלבת יפה מאוד בפעילות הכללית של מעלה אדומים.